מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מבוא לתורת החשמל. שאלה מספר 5. אם קורה בקבל דו-גידי קצר בין אחד הגידים לבין האדמה, שמסומנת בנקודה D, ניתן לאתר את המקום של התקלה על ידי חיבור הקבל כמתואר בתרשים. יש לנו כאן שני נגדים, מקור מתח U, קבל דו-גידי שמקוצר בקצה, אורך הקבל L, והתקלה קרתה במרחק X מנקודת ההתחלה של הקבל. נתון לנו שהגלוונומטר שמחובר הראה 0 כאשר ההתנגדויות של הגשר היו R1, 1.72 אום, ו-R2, 1 אום. אורכו של הקבל הוא 800 מטר, ושואלים איפה המקום של התקלה, כלומר באיזה מרחק נמצא גודל X. לפתור את התרגיל, לסרטט את המעגל החשמלי. יש לנו כאן את R1 שנתון לנו 1.72 אום, ו-R2 1 אום, מחובר למקור מתח U, גלוונומטר. יש לנו RL1, הכבל מנקודת ההתחלה בגיד 1 עד לנקודת הקצר, ו-RL2 שהוא בעצם ההתנגדות של הכבל באורך ה-X. יחס ההתנגדויות של RL1 ו-RL2 הוא כיחס המרחקים. לכן אפשר לכתוב ש-RL1 חלקי RL2 יהיה שווה. RL1 יש לו 800 מטר עד לנקודת הקצר בין שני הגידים, ועוד מרחק של 800 פחות X, שזה בעצם המרחק מקצה הגיד עד לנקודת הקצר. לכן אפשר לכתוב ש-RL1 שווה ל-800 פלוס 800 מינוס X, ו-RL2 שווה לגודל של X. לפי תנאי איזון של גשר וינסטון, אנחנו יודעים ש-R2 חלקי RL2 צריך להיות שווה ל-R1 חלקי RL1, מכיוון שנתון לנו שגלוונומטר הראה 0. נציב את הנתונים. R2 הוא 1, RL2 הוא X, שווה ל-R1 שזה 1.72 אום, לחלק ל-RL1 שהוא 1600 פחות X. נכפיל באלכסון, 1 כפול 1600 פחות X צריך להיות שווה ל-1.72X. נפתח את הסוגריים, נקבל 1600 פחות X שווה ל-1.72X, כלומר 1600 יהיה שווה מינוס X עובר לצד השני יהיה פלוס X, 1.72 ועוד 1 יחד 2.72X. לכן המרחק לנקודת התקלה יהיה X שווה ל-1600 חלקי 2.72, וזה ייתן לנו 588 מטר נקודה 2.